ודור הגיע, דור יושב על המשבר, הדור הזה כולם חיכו לו, ועכשיו הוא מתבגר. אנחנו כולנו אוכלים נבלות וטרפות במלוא מובן המילה. בארץ ישראל כל יום נשחטים בין 800 אלף למיליון עופות. כל יום. אני שחטתי קרוב ל-3 מיליון עופות. פעם אחת לא הטריפו לי עוף אחת בגלל הדגימה. אין היגיון. בעלי חיים שהם עוברים סבל נוראי. ואנחנו נותנים איזה חותמת של בדץ וזה... זה ממש דבר כואב ונורא. זה נורא. חקרתי את הנושא, בדקתי אותו. ראיתי כמה סבל נגרם לעופות, לבעלי החיים. ראיתי שזה גם אסור על פי התורה להתעלל בבעל חי ואחר כך לצרוך אותו ולאכול אותו. ולמרות ימתי רעב ומסמיך שוחטים ומועלים ורבנים בארץ ובחול, אני יכול לומר לכם שנגמלתי מהרגל הרע הזה לאכול בשר. הם טירונים, הם עושים בשכל. הם רואים שהכל גודל בטבע. אני לא יכול לנגוע בביצים. אני אישית עושה שלי מהותי, מה זאת אומרת? אני רוצה ליהנות על חשבון שמצא לי מלא חיים. מי שאוכל עופות, מי שאוכל את הביצים של התעשייה ההמונית הזאת, אז הוא נותן יד לדבר, אז הוא אוכל את זה. אין אמת ואין נורמלי. עוד הפעם, הם יש להם את הכסף, והם מפרסמים, מקבלים מיליון דולר לשנה. למה שלא יגידו שהבשר קשה? דור שמן ולא שבע. אז איזה אוכל לאכול? מה אתה אוכל בכלל, אני רוצה לדעת? אין שום הכשר שאתה יכול לאכול ממנו. אז שום בשר לא לאכול? מה? בכלל. פוסט מודרני ליברלי מקדש את הבלבול. רבנים אוכלים, תראי לך שלא אוכל. לא הבנתי, מה אכפת לי אוכלים? דור שובר את הפסלים של סבא. זה שלא בא מהערבים, זה בא מהבדצים שלנו. שמהערב רב, ראשי הערב רב, מכילים לנו נבלות וטרפות. איך אני אמין? למי אני אמין? השמעתי הקלטות של שוחטים, של בודקים, הראיתי סרטונים, הכל. תראה את החומר, תכיר אותו. את הרב קניבסקי, בבקשה. איזה כשרות אפשר לסמוך על בשר ועופות? לא מכיר. יש מכתבים שלו על זה. יש לנו 5 מכתבים שלו שהוא אומר לא לאכול. תראה את המכתב. שאלה, אני ילדתי לפני כחודש וכיוון שלא מזדמן לנו שחיטה פרטית וגם זה עולה יקר מאוד, יוצא שאני לא אוכלת עופות במשך זמן ממושך ואני מרגישה שזה חסר לי מבחינת כוחות וגם דואגת לתינוק שיונק. וכן, יש לנו ילדים בגילאי 4, 9, 12, 15, 16, שגם לא אוכלים עופות מסיבה זו כבר תקופה ממושכת, גם לא בשבתות וחגים. השאלה היא, מה עליי לעשות, וגם מה עם הילדים שצריכים לאכול נכון כדי להתפתח? ואם כן, לאכול עופות, אז מאיזה הכשר עדיף? כן? למרים היקרה, שורה אחרונה, הרב אמר שזה לא יזיק לכם שאתם לא אוכלים עופות. הרב קניבסקי, אפשר גם יולדת, גם ילדים קטנים, בלי עופות. הרב עובדיה בעצמו אמר. אצלהם, שקוראים את עצמם בכסף, 60% חלק. מאיפה זה מסקר חלק? עכשיו לא קוראים עוברן. קוראים את עצמם חלק, והנוכי יש חלק, הכל שקר וחזר. הכל שקר וחזר. מאיפה הוא אומר את זה? הוא אומר, הסברה היא פשוטה, לא צריך לבדוק בכלל. אם מצליחים להוציא כמויות כאלה, נגמר הסיפור, זה ברור. לכל מי שיודע כמה יכול לצאת באמת, יודע שזה בלוף, לא צריך להיכנס אפילו למשחטה, לא צריך. לא צריך. דור חוזר וחזר. אני הפכתי להיות טבעונית, פגעתי את עצמי מכל הבעיות טובים. אז הקיסר כאן והוא נושא הרצאה ששמע ההרצאה שכל יהודי חייב לשמוע.
יש פסק הלכה שיש איסור מהתורה לקנות מוצרים מן החי, חד משמעית. לכן אסר אכילת בעלי חיים לאדם. על בשר כשר אנחנו מדברים, שלא תתבלבלו. ככה אומר לנו, זה אחד מהראשונים הגדולים, זה מזיק לנפש. אין הבדל בין צער האדם וצער שאר בעלי החיים. זו אמירה ממש מחייבת ומצמררת. והרמב״ם יכול להגיד. לא יותר טוב שלא נאכל. בדין אסור לך לאכול בשר. אנחנו לא יודעים עכשיו איך להתבודד עם זה. טיעון המנצח שלך הוא? זה עוד כלום, לא נגענו היום בגרגיר. ערב טוב, דוקטור אבני. תודה. מה שלומך? מצוין. תגיד לי, בספרך כתבת שיש תרופות לסרטן בלי כימו, בלי כל התחרות. מה הפתרון לאנשים? מה שאני רוצה להגיד זה דבר בסיסי. הסרטן הוא לא משהו שקניתם. הסרטן הוא מייל, הודעה של הגוף שלכם שנברא בצלמו, והגוף שלכם חכם מכל הרופאים ביחד. הגוף שלנו חכם, ולכן הגוף שלנו שולח לנו SMS אחד. תזכור מה שעשית לגוף שלך עד עכשיו, אם מבחינה נפשית, אם מבחינה גופנית, אם בעודף דברים שאסור לך לגעת בהם. איך אתם נוגעים במשהו שנועד לעגל? חלב פיל, פילה, נועד לפיל פילון. חלב חולדה נועד לחולדון. חלב כלב נועד, חלב כלבה נועד ל... חלב אמא שלי נועד לי. אז מה אתם נוגעים בחלב פרה? אתם לא מבינים שיש לכם דלקת גרון, ניתוח שקדים, יש לכם ניתוח אפנדיקס, יש לכם דלקת פרקים, יש לכם מחלות לב, יש לכם סרטן שד, סרטן הרמונית, סרטן שחלות, סרטן רחם, סרטן... חבר'ה, אתם הורגים את עצמכם, זה לא נועד לי. היושב במומים נתן את החלב לעגל. חלב פרה, חלב כבשה, חלב עז, לטלה, לגדי. מה אתם נוגעים בדבר הזה? שוב פעם, אתם לא מאמינים ביושב במומים? תנובה שכנע אתכם שזה סידן? מי אמר שאתם צריכים סידן? אתם אוכלים ירקות. מה אוכלת פרה? קוטג'? אז מאיפה יש את הסידן? מי החציר? מי העשב? תשמע, יש לי בעיה עם החבר'ה שלך. אם מישהו נוגע בחלב, כשאני אבוא בעוד שבועיים, אתם חלק מהעם שלי. אני רוצה אתכם בריאים. אני לא רוצה אתכם עם כאבי גרון. אז אתה לא רופא. כי הרופאים רוצים שיוכלים, אחרת מה הם יעשו? תתחילו לשמור על עצמכם. אתם צריכים לדאוג לעצמכם. יפה. שאלות, למי יש? כן, שאל. שלום. הדוקטור מציע לחולי פיברומיאלגיה לטפל בעצמם, ומה הוא מציע להם לקחת כדי להקל על הכאבים? טוב, הדבר הראשון שאתה צריך לחשוב, למה יש לו פיברומיאלגיה? כי לא הייתה לו. זאת אומרת, הוא עשה פשעים כלפי הגוף שלו. אם זה משהו אכל, אם זה משהו שהוא לא צריך, היה צריך לקחת. זה הכל. זאת אומרת, שינוי בתזונה שלו, זה כמו בעשרת הדיברות, לא תרצח. 70% מהעשרת הדיברות זה לא, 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 דרבלה, כמה לא. זאת אומרת שהדבר הכי חשוב, מה לא תכניס את הפה שלך? דברי חלב מספר אחת, אם אפשר לסלק את הגלוטן, סלק אותו, אם אפשר לסלק קפה, נהדר, קוקה קולה, דגים של היום, עופות של היום, את רוב הדברים האלה, אלה נושאים זרעים של רוע. התרנגולת הייתה אומללה. הפרה שנתנה את החלב הייתה אומללה. ישבה בתוך הזבל שלה, אם פעם תרשה לי להביא את התמונות של פרות בישראל, לעומת פרות בשוויץ, אתה תהיה מזועזע. שם פרה לפי החוק צריכה להיות 4 שעות כל יום, קיץ, אביב, סתיו, חורף. גם בחורף, כשיש שלג, 4 שעות היא חייבת להיות בחוץ. זה כל רפתן מקבל שם הוראות. כך שאם תסלק את כל הדברים הרעים, המחלה נגמרת. כי הפיברומיאלגיה היא צעקה של הגוף רע לי. כשאתם מקיים, הגוף אומר רע לי. כשכואב לכם הראש, הגוף אומר רע לי. ואם אתם קולטים את זה והרופא לא קולט, כי הוא לוקח כדור מבית חרושת ונותן נגד חום. למה לא ריד חום? למה לא ריד חום? אם היושב במומים הכניס לנו מנגנון נפלא שמעלה לנו את החום בשביל להרוג את החיידקים והווירוסים, למה הטיפש, הרופא הטיפש, מוריד חום? וכאשר אתה נותן מה שצריך ומסלק מה שלא צריך, הגוף לבד מחלים. כל אחד יחלים. כי שבוע לפני זה לא היה לו פיברומיאלגיה, 10 שנים לפני זה לא היה לו, ועכשיו הופיע לו פיברומיאלגיה. הפיברומיאלגיה זה הודעה, צעקה,
לא טוב לגוף, לא טוב לי, הגוף אומר לי. ואז אני מבטא מחלה, שלשול, עצירות, חום, נזלת, סרטן, כאבי פרקים, פסוריאזיס, כל מחלה, זה הודעה של הגוף. הגוף אומר, רע לי, שנה את דרכיך, גם מבחינת זונה וגם מבחינה רגשית. מערכת החיסון שלי היא מערכת שברא אותה ההוא, לא אופן, והיא מעולה. אני יכול לקבל שפעת, 100 סוגי שפעת, ולא יקרה לי כלום, כי אני מבחינה מוכנות, אני מוכן, לא יקרה לי כלום. כל מה שהגוף מבקש, תנו לי מה שחסר לי. הוא עשה את העבודה כל כך יפה, שצריך להיות אידיוט מוחלט בשביל לא להבין. אתם רוצים להיות כאלה? תסתכלו על מעשיו, זה פשוט, כמו שאומרים, ללקק את האצבעות, איזה עבודה. ללקת פרקים, מה עושים ללקת פרקים? מפסיקים את הרע, מוסיפים את הטוב. מה זה? זהו שואלים. מה זה? עוד פעם סיום. מוצרי חלב, גלוטן, קפה, דגים, עופות, מה הבעיה? שלם מוכר מדנד משיר שם.